אנחנו נמצאים כאן על יד בור מים עתיק שנמצא פה בחפירות ארכיאולוגיות בנאות קדומים. הבור, בניגוד לבאר שהיא חציבה למי תהום, הבור הוא בעצם מתקן שנועד לאסוף מי גשמים. הוא צר מלמעלה ורחב מאוד מלמטה. המים כמובן אינם מגיעים מן החוליה של הבור, ועל כך אנחנו למדים מן הזקנים שבאים לדוד ורוצים להסביר לו שכשהוא אומר להם לפתור את בעיית הכלכלה שלהם, את המצוקה, בכך שהם התפרנסו זה מזה, הם עונים לו, אין הקומץ מסביע את הארי, ואין הבור מתמלא מחולייתו. כלומר, אנחנו לא יכולים להתקיים אחד מהשני, להתפרנס זה מזה, אלא אנו זקוקים לסיוע מבחוץ, בדיוק כשם שהבור לא יכול להתמלא מן החוליה, אלא מתמלא בעצם מהמי גשם שיורדים מהמקודה הגבוהה, דרך תעלות סחף הללו שמנקזות את מי הגשמים וממלאות את הבור. אבל עדיין זה לא מספיק. אם הבור איננו מטויח כמו שצריך, אז אנחנו נמצא בורות נשברים, כמו הבור שהאחים של יוסף משליחים אותו, והבור רק אין בו מים, וכמו הבור שירמיהו מדמה אותו לעבודת האלילים, כשהוא פונה אל העם ואומר להם, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות, בורות נשברים אשר לא יכילו המים. מאוחר יותר יגיד רבן יוחנן על תלמידו המפורסם רבי אליעזר בן הורקנוס שניחן בזיכרון בלתי רגיל שהוא כמו בור סוד שאינו מאבד אף טיפה. ובאמת יש לנו את בורות המים ואת הבארות כחלק מאוד מרכזי מהווי החיים של יום יום. המון מן המפגשים הרומנטיים המפורסמים, יעקב ורחל כמובן, מתרחשים על יד הבאר. ואולי לסיום רק נצטט מיהודה עמיחי שמדבר על רבקה שדולה מים מן הבאר ואומר, וכל אישה אוהבת היא רבקה שאומרת שתה וגם נגמלך, אבל רבקה בימינו אומרת, המגבות הם בארון הלבן מודלת הכניסה.